המנהלה הנמלה הקטנה ברחה למחילה שלה והסתתרה מהזאב הגדול. אולי גבי יעזור לך? מה אתה קורא? אני בלה, הקטנה, ברכה למחילה שלה והסתברה מהזאב הגדול. אדם לא יכול לקרוא, הוא יכול. פשוט קשה לו. אני חייב להצליח. למה את לא עוזרת לו? יש הרבה דברים שאני רוצה לכתוב. אני רוצה לכתוב. נכון שבגלל זה לא רצו אותי בפנימיה? אמא ואני רצינו שתהיה איתנו בבית. יש לך הורים, ואין שום סיבה שתהיה בפנימיה. אנחנו רצינו שתהיה בבית. אין לנו כסף, הוצאנו הון על הפנימיה וכל האבחונים. ולא בסוף, אתה לא מצליח לקרוא. אני בן 15. יכול להיות יותר עניין בילד. הוא צריך לדעת את האמת. אולי צריכה לדבר עליו ככה. אני לא יכולה לסבול את הסבלנות שלך, אלה. אני לא יכולה לחזור אחורה לכל הטרטורים והמריבות האלה. אין דבר כזה לא יודע לקרוא. יש דבר כזה לא יודע לקרוא, הוא יודע לצייר. מה באמת הוא יעשה עם הציור בחיים שלו? איזה יופי, תודה. מה היה היום בבית הספר? כלום. הכנת שיעורי? היית בכלל בבית הספר היום? עידן, אתה חייב להשקיע. את תראי, אני אחזור לפנימיה. תקשיב לי, ותקשיב לי טוב, ילד. נמאס לי מזה שאתה לא הולך לבית הספר. נמאס לי לקבל טלפונים כל יום לעבודה. אתה חייב להפנים את העובדה שאתה נשאר, שאתה בבית ושאתה פה. אין לך ברירה. אתה חייב להשקיע, ללמוד, ולא פנימיה ולא נעליים. זה ברור לך? בוא תעזור לי לסדר את הבית לפני שאני הולך לפנימיה. אני הולך לשחק ואני לא עושה כלום עד שאתם לא מחזירים אותי לפנימיה. ולא תעזור אותי לפנימיה, אני אשרוף את כל הבית הספר והכל. Thank you.
חצוף שכמוך. את כל הספרים הרסת לו! מי אתה חושב שאתה? אמרתי לך שאי אפשר איתו. הוא צריך שמישהו יחנך אותו. כנס לחדר שלך, אתה בעונש. כנס ואל תצא משם. ואני מאוד מקווה בשבילך שיחזיר אותך לבית הספר. אני לא חוזר לשם, אני רוצה להכין אותו לפני שמפגרים. אל תפגר! אמא? כן, ילד שלי. הוא יחזור, נכון? לך לישון. מחר בבוקר עולה פה. ריקי, מאוחר, הילד עוד לא חזר. Oh.